ישראל זו הנבחרת, את כולם תמיד שוברת, למונדיאל שוב לא הגענו, כי כולם שונאים אותנו. למשל לארגנטינה יש קשרים עם פלסטינה, להולנד אין סיבה, הם סתם סטלנים, ודרום אפריקה שונאים את הלבנים. בכל העולם יודעים, צריך לשנוא את היהודים. מדינת ישראל בנבדל, דפקו אותנו על הספסל. המעשן קשר לדגל, אתם סתם זבל, זה לא פוליטי, זה כדורגל רע. אתם לא רמה, אתם לא רמה, אתם לא רמה.